שלום שלום לכולם, אנחנו פה חזרנו שוב לפודקאסט של עץ החיים עם יורם שוורץ, חבר טוב, שחקן, נכון? איך אני מגדיר אותך? פגוע נפש, מה איך אתה מגדיר אותי? אין הגדרה אחרת, אני לא אוהב שום הגדרה אחרת. אז יש לנו פה את יורם בפגוע נפש, ויש את הפגוע נפש השני שזה ג'וזף, שני פגועי נפש בתוך חדר אחד. איזה כיף, נכון. ההתחלה של בדיחה טובה, שני פגועי נפש בחדר אחד. חסר מישהו? יש את הבדיחה הזאת, שתי משוגעים הולכים ברחוב, מתווכחים מי יהיה באמצע. מגיע שלישי ומציע שיתחלקו לזוגות. בדיוק. אז מה אנחנו עושים היום, יורם? אין לי מושג, אתה הזמנת אותי. Why are we here, sir? לא יודע. אז אוקיי, אז אני אסביר למה הזמנתי את יורם. יורם הוא גאון קומי. די עם הפרצופים, קבל קרדיט. תודה, כן. זה מעניין, אני? למה ככה? טוב, אני יכול להבין, גם אותי כשמחמיאים לי, אז אני גם עושה פרצוף כזה. טוב, אז יורם, בשבילי, הבן אדם הוא השראה. כי אם אתה רוצה, אתה יכול... תודה. לא, אין לי בינתיים משהו להוסיף. אין בינתיים רק... אני הכרתי את יורם אחרי שאני התפרצה לי הטראומה שלי ואני הייתי מאושפז. היא לא התפרצה בגללי? לא. אוקיי. באמת הכרתי אותך לפני, כאילו בחתונה של אילנה, שראיתי אותך שם, ולא הבנתי מה הקטע שלך, כי אז אני הייתי אתה יודע, בתקופה שהיה לי בן זוג, כן. חשבתי שהחיים מושלמים ואני מושלם. כן. אתה לא יודע, אני טרנסג'נדר, אז בעבר הייתי ג'וזי. והריאה שלי היא כזה, אתה יודע, הייתה כזה מאוד, אם אתה נראה לא כמונו, אז משהו איתך לא, צריך להתרחק. ואני לא נראיתי כמוכם. לא. אוקיי. כן, הגיוני. הגיוני, אתה זוכר איך הייתי לפני שהתפרצה לי הטראומה. כן. או שאתה לא זוכר. לא, בטח זוכר את ג'וזי. יצא לי לעבוד עם ג'וזי. לא, בסדר, אתה מדבר על הג'וזי שאחרי התפרצה הטראומה. מדבר על הלפני. הייתה לפני לא רק מסיפורים של אילנה על ההפקה של הסרט שעשיתם, ליצנים בצללים. כן. שבעצם ג'וזי לקחה את המושכות. כן. וביימה אותו. אז ג'וזי הייתה מאוד כזה, מאוד מנסה להיות פרפקציוניסטית כזאתי, כמו נרקסיזם קצת. אם אני הכי כנה עם עצמי, והיה לי כזה משקפיים של כאילו, אם אתה לא נראה בצורה מסוימת, אז אתה פסול, אתה צריך כאילו להיראות סופרסטאר, כאילו, אתה מבין? כן. ואז שהתפרצה לי הטראומה, ראיתי אותך עוד פעם בדומינו גרוס נראה לי, נכון? אילנה לקחה אותי לשם, ושם יצא לי להכיר בן אדם עם לב גדול, באמת. עליי עדיין מדברים. נו, גברת, נו. אוקיי. לב גדול. כן. לא רק זה, אני גיליתי שיורם בא מעבר מאוד שחור, והוא הצליח את כל העבר הזה להפוך למשהו מצחיק. אתה מבין? אוקיי, תודה. ככה אני ראיתי. תודה. אולי אתה רואה את הדברים אחרת, אני לא יודע. הצלחתי להפוך את זה לכסף לא רע, סתם. שזה השלב הבא ללמוד ממך. כן, ממש לא. יש פה את אילנה יכולה להסביר לך כמה להרוויח כסף לא לומדים ממני. אז יורם בשבילי הוא השראה, אוקיי? אז זה למה הבאתי אותו, ככה קצת שהוא יפתח לנו טיפה אם הוא רוצה, איך הוא הצליח להיכנס להומור ולהפוך את הכאב למשהו מצחיק, you know, share with us your world. אוקיי, תראה, בתרס בעיקרון כאילו מה שנקרא הומור שחור זה משהו שליווה אותי הרבה. עברו עליי כל מיני דברים מהילדות שיש כאלה שאולי הגדירו את זה כטראומות או כל מיני דברים כאלה, מקרה מוות, פנימיות, כל השטויות האלה, והרבה פעמים סוג של צחקתי על זה. אחד הדוגמאות שאני זוכר זה באמת שאח שלי נהרג לפני 19 שנה, משהו כזה. אתה לא יודעת שאח שלי נהרג? לא. נעשה אותך עכשיו את רשימת כל המתים בחיים שלי? זה כאילו... כמה זמן יש לפודקאסט? לא משנה. אח שלי נהרג לפני 19 שנה. ובאותו זמן אני הייתי עוזר במאי בהפקה מקצועית כזאת. אז כמובן לא הגעתי בגלל השבעה.
ועוד פעם, לא אהבתי להגיד לאנשים מסביב כאילו את הדבר הזה, כאילו, אוי, באתי מישיבה מקום. ואגב, בקבוצה אחרת שהייתי, אז ששאלו אותי איפה היית שבוע שעבר, אמרתי להם אירוע משפחתי. שתמיד זה לא היה שקר. כן, תכלס, כן. הקיצר, אז שם באתי לחזרה, אחרי השבעה, וניגש אליי אחד השחקנים, באמת בן אדם מקסים, בא כזה, וואו, יורם, כאילו לחצתי את היד, איך ששמעתי באמת, הצטערתי לשמוע, אני כזה, תודה, על מה? הרגע הזה של שנייה של השוק שלו, זה היה נהדר. עכשיו, סופו של דבר, הדבר הזה התגלגל לסליחה על ההפרעה, הייתי במה שאתה מכיר, את כנפיים. נכון. תפרט פה מה זה כנפיים? בוא נפרט לכל מקרה. תפרט. זה מסגרת שיקום לפגועי נפש, שהיא עוזרת דרך אומנות ויצירה להשתקם. נכון? כן. הקיצר, אז הייתי שם, ותוך כדי הפסקות, תוך כדי הקשקושים, כנראה שעשיתי איזושהי בדיחה על משהו מהחרדות שלי, או משהו מהדיכאונות שלי. הייתי עושה על זה הרבה. קופסת הנעליים המהודרת הזאת. אז על מה אנחנו מדברים בעצם? קופסה עשויה, קרטון משובח. עכשיו תסתכלו על הייצור, תסתכלו על הטקסטורה. ביתן הגרפיקאים בגן של הבן שלי עבדו על הייצור הקופסה הזאת. שימו לב לפס האדום. שימו לב לפס האדום, שולח הוא ממשיך. פס כמובן, כמה חכו זה לא נגמר פה. אני יכול להמשיך ככה שנים. שימו לב, שמנו את המילה פאוור על הקופסה, רק שתראו כמה אנחנו רציניים. ומישהו שם אמר, אוי, למה שלא תעשה על זה סטנדאפ? אוי, כן, זה היה החלום שלי, אבל אתה יודע, אני עם כל החרדות שלי וזה. ובמקרה, מישהו נוסף שהקשיב לשיחה, אמר, תשמע, באנוש, עוד איזשהו ארגון ענק של בריאות הנפש, עושים שם בדיוק סדנה כזאת של סטנדאפ עם מתמודדים. סיפור ארוך, כי זה כן הלך, לא הלך, בסוף הצטרפתי לקבוצה הזאת, ועבדנו כמה חודשים, ועשינו בסוף ערב חד פעמי. זאת אילנה. היא מארחת אותנו. גם אנחנו לא, אנחנו בראש שלך, זה הכל בסדר. כן. אוי, זה היה מעולה. זה היה טיימינג נהדר. אז עשינו שם, זה היה סטנדאפיסט שליווה אותנו, יאיר גרינברג, יאיר הברבור גרינברג, אחד באמת סטנדאפיסט בחסד עליון. והוא עשה לנו כל מיני סדנאות, הסביר לנו על הומור, אימפרוביזציה וכל מיני כאלה, ובסופו של דבר עשינו ערב חד פעמי, שכל אחד עשה איזה 7 דקות. יש סכיזופרני בקהל? אני מבקש את הקולות בראש לאוויר לרטט, זה מפריע למופע. רציתי לעשות העברה בנקאית, באתי אמרתי שלום, יש לי חשבון בבנק ירושלים, אתם יכולים בבקשה להעביר כסף מהחשבון שלי לחשבון בבנק מזרחי? אומרים לי מצטערים לא. ישר התעצבנתי, מה זה לא? למה לא? הסבירו לי, זה סניף של מקדונלדס פה. אמרתי, לא, יש לי מחלה אמיתית, אמרתי, יש לי סכיזופרניה. אני שומע קולות שמצווים עליי, תשטוף את הכלים, תרחץ את הרצפה, תזרוק את הזבל. הפסיכיאטר הסביר לי, זאת אשתך מטומטם. בהתחלה האמת כן נתנו לי מחלה אמיתית, נתנו לי דיכאון. ליתר דיוק אני סובל מדיכאון לאחר לידה. מאז שנולדתי אני בדיכאון. ובעצם אחרי הערב הזה, שוב מקצר הרבה, פנו אליי כי פותחים עוד דבר כזה בעמותת לשמה, ושם זה היה באמת בכוונה, לצאת למופע סטנדאפ ולרוץ איתו. רגע, זה לא צילמו את זה לייב? נראה לי ראיתי על זה, היה איזה פרק באינטרנט, אתה ועוד כמה חבר'ה שאתם עושים סטנדאפ על העבר שלכם, לא? היה ככה 2. את הפרויקט שעשו באנוש, ליווה את זה הבמאי רם נהרי, והוא בעצם תיעד את זה. ובסופו של דבר עשה מזה סרט תיעודי, לצחוק על זה נראה לי הוא קרא לזה. כן, נכון, ראיתי משהו באינטרנט. אז כן, זה כנראה עלה לפי דעתי, מתי שזה אמור להיות מוקרן, לא זוכר רשת או קשת, בדיוק התחיל אחד המבצעים האלה של צה"ל בעזה. אז זה ביטל את זה, עוד פעם, אני לא יודע, מאז כן שמו לזה פרומו, לא שמו, כן שידרו, לא שידרו, לא זוכר, אבל יש את זה ברשת. עכשיו, קצת נקצר הלאה, סליחה על ההפרעה, במשך חצי שנה הדבר לא זז, היינו גוררים אחד בשביל לבוא לצפות במופע,
ואז קיבלנו כתבה ב7 ימים. וזה עשה לנו בעצם פרסום גדול, ואחרי זה לקחו אותנו לתוכניות בוקר כמה, עשו לנו כתבה יומן אצל איילה חסון, אז יכול להיות שדווקא מהדברים האלה ראית, כי באמת התחילו לעשות כל מיני תוכניות על הפרויקט הזה. וואלה, קטע. אבל השאלה היא, מאיפה בא לך האומץ הזה, אתה מבין? כאילו, פשוט לצחוק על משהו שהוא כל כך כואב לך. כאילו, מה זה? וואו, שאלה טובה, אין לי מושג, אני לא יכול לענות עליה, אני חושש, כי עדיין אין לי את האומץ לעשות את זה. שוב, שם עשיתי את זה בתור מסגרת, כאילו... גם כן, עבדנו 3 חודשים, גם כן עם סטנדאפיסט, יריב, ואני זוכר בסוף, כאילו, שדיברנו לקראת הבכורה לעשות לזה, הדס לוי, שהיא בעצם הקימה את הפרויקט הזה, באה ואמרה הצהרת כוונות שהיא רוצה שהדבר הזה ירוץ 2. אני כזה, אולי פעמיים ירוץ. אז אין לי מושג, ופשוט מאוד זה רץ. עכשיו, היה לי שם עמדתי באמת מאחורי הפרסונה של פגוע נפש. ואז כפגוע נפש מותר לי לעשות את השטויות האלה וזה. זה נתן לי די חופש עצם החבילה. אנחנו באים כפגועי נפש, אז הרבה יותר קל מאשר אני בא מייצג את עצמי. היה לי גם שם הפאנץ' הזה, וואו, השנים עברו. אוקיי, מבטרים הרבה לפגועי נפש. אני יכול מחר לבוא לתלות על קיר ציור שציירתי. יבוא בן אדם, חרא של ציור. צייר לפגוע נפש? איזה עומק, איזה ביטחון, פשוט בזבוז של כישרון. כן. אז כן, שיחקתי על הקלף הזה פשוט מאוד, נכנסתי מהדלת האחורית. תשמע, למה אני שואל? כי אני בטוח שיהיה לנו בבית צופים, שאתה יודע, הם לא חייבים לעבור דברים קיצוניים בשביל להרגיש בושה. אנחנו חיים היום בעולם שאתה מתבייש להיות עצמך, אתה צריך להסתיר את עצמך כל הזמן, כל מיני מסכות. והייתי רוצה שאנחנו כזה נשתף להם את הזווית שלנו בשביל להראות להם שזה לא כזה נורא להיות אתה. אתה מבין? כן. נגיד אני יכול לספר לך על עצמי, למה בכלל התחלתי לצחוק על העבר שלי. ראיתי את הסדרה Everybody Loves Raymond. איך אומרים את זה? כולם אוהבים את ריימונד. כן, סדרה נהדרת. עכשיו, בסוף כשגיליתי שזה מסתבר על סיפור אמיתי על המשפחה שלו, אני נדהמתי, אמרתי, זה משפחה נרקסיסטית קשה מאוד, שפשוט כל הזמן אתה מתעללת בו ובאח שלו ובאישה וזה וזה, ואיך הוא הצליח לקחת את זה ולעשות מזה משהו מצחיק, וזה הדהים אותי, כי אתה יודע, אני בא מעבר, שאתה מכיר את הסיפור, ולמי שלא מכיר אני אגיד זה בקצרה, אני עברתי התעללות מינית בבית במשך 13.5 שנה, כמעט 14, והייתי בזוגיות מתעללת, והשמות שווא, הייתי צריך להיכנס לכלא, בגלל שלא הייתי מוכן לתת עדות. בקיצור, חיים באמת פח אשפה, לא מאחל לאף אחד, כן? למה אני מסתכלת? ריימונד. כי התביישתי. אתה מבין? התביישתי, ואני כל הזמן בא מעבר שכל הזמן צחקו עליי, מאז שאני קטן. או כי אני לבן מדי, או כי אני לא מדבר עברית, או כי אני נראה ככה, או ככה, או ככה, ולא יכולתי שעוד יגלו את זה. ושעוד יצחקו על זה, אתה מבין? אז אמרתי, אני חייב ללמוד לצחוק על זה, בשביל שגם אם מחר יצחקו עליי, שזה לא ייגע בי יותר. טוב, איזה ילדים חמודים, דוקים כאלה, מה שלומכם? מכירים את הפדופילים האלה? קיצור, אני ג'וזי, כמו שאתם רואים, אני נכה. נפשי, אין לי טאט, גם אין לי ציצים. אני לא לובש חזייה כי כשאני מרימה את הידיים זה עולה למעלה. ובסוף יצא הפוך, בסוף יצא שכן, אף אחד, גם אם צוחקים על הזין שלי, אתה רק מראה לי כמה קטן ומסכן אתה, אבל מצד שני זה גם הפך את כל הטראומה לדבר כל כך קטן פתאום. אתה מבין? אז זה נגיד למה אני התחלתי להיכנס בכלל לסטנדאפ. מעניין, כן. אצלי פשוט התהליך היה, בגלל שהפרויקט היה חיצוני,
והייתי צריך לראות איך להיכנס ולכתוב את הפאנצ'ים, אז באמת התחלתי להסתכל על סעיפים מההפרעה שלי מפרספקטיבה מבחוץ, וזה מה שצריך לעשות בעצם בקומדיה. כן. שפלין לא סתם אמר, טרגדיה קלוז-אפ, קומדיה לונג שוט. להסתכל בפרספקטיבה רחבה. ואז גיליתי באמת את הכוח של זה, שמה שהייתי עושה עוד הפעם, חלקית, באינסטינקטית, שם ניסיתי לעשות את זה ממש ממש מדויק ולדייק גם כן את האמירות של הפאנצ'ים ועל מה לדבר. אגב, מה שציינת שבאמת זה מין מנגנון כדי שלא יצחקו עליי, הייתה לי פסיכולוגית בתיכון, שאמרה כאילו אף אחד לא יכול לפגוע בך, כי אתה כבר אומר על עצמך את הדברים הכי נוראים. נכון, נכון. אז מין טריק כזה, כן. עכשיו יש לי עוד מטפלת. ובסכנה, אני מבאס את הטיפול. כי אנחנו הולכים איזה משהו, ואז אומרת, כן, אתה רוצה שיתרכזו בך? כן, אני אומר לה, כן, אני נרקסיסט. ואז אומרת, אבל זה שאתה מודה בזה קצת לוקח את העניין, או לוקח את הכוח. זה אומר שאתה לא נרקסיסט אם אתה מודה בזה. לא, זה התחכום, אני מצאתי איך להיות נרקסיסט, אני פשוט מודה בזה, ואז אני יכול להיות נרקסיסט. בלעוד, נרקסיסט שהוא מודע לעצמו, והוא מודה בזה, והוא שלם עם זה. כן. יש את זה לא שלי לצערי, אבל אני מת על הסלוגן הזה, וגנבתי אותו, יש לי אותו על הלוח עבודה. מותר לי, אני גבולי. גדול. זה מין כרטיס כאילו יציאה מהכלא מהכל. תכל'ס, זה כמו שהיה לנו בבמות פתוחות, היה איזה קטע ערב אחד, שאתה זוכר, הייתי עושה מלא גסויות, ובאמת לא היה לי אכפת, באמת לא היה לי פילטרים, עשיתי מה שרציתי, הורדתי מכנסיים באמצע ההופעה, כאילו דברים משוגעים. בתור ג'וזי. כן, בתור ג'וזי, היום אין לי את האומץ לעשות את זה, משהו הזיה. אז היה איזה קטע שאני כאילו לקחתי את התעודת נכה, כי הקהל הסתכל עליי, כאילו, what the fuck, מה קורה פה, כאילו, מה זה? אז אמרתי, מותר לי לעשות הכל, והנה ההוכחה למה, כי אני פגוע נפש ואני נכה וקסמו, כאילו. הנה, בבקשה, זה הגאווה שלי. בכל מקום, כמו שהייתי אומר על זה, הרי התעודות שלי עד עכשיו זה תעודת לידה, תעודת זהות, וזהו, תעודת נכה. התעודה היחידה שעוד הפעם מקבל בחיים שלי זה יהיה תעודת פטירה. תקשיב, איזה השקעה, איזה צבעים, איזה צבעים. נכון, איזה יפה עשו את זה. שלי מה זה? ראית את שלי? יש לך פטור מתור? כן, בטח. אתה משתמש בו? לא. בדיוק, זה לא נעים. האמת, אין לי את האומץ, לא נעים לי, אנשים עומדים, מחכים, עצבניים וזה, אני גם מתעצבן, יש לי את אבל את האמת, אם שגים אותי, אני יכול, מה זה להתפלא בתור? פעם שעברה, מה זה צעקתי על מישהו בסופר? הוא בא בן זונה, סליחה. כן, כן. זה צנזורה? לא, זה עם עצמי, אני מנסה כך לעבוד על הלשון שלי. זה כללה, סומק. קופסת עם הכללות האלה, אני לא יכול ככה, איזה בן זונה, גוש של הרמק, זהו, מעכשיו אני מפסיק, אם לא אני חרא של בן זונה. אי אפשר, כן. אז בקיצור, עכשיו, אנחנו עומדים, כן, ומולי מסכנה יש מבוגרת עם הבת שלה שעושה קניות, ותינוקת בעגלה, ועוד ילדה עם דאון סינדרום, כאילו אדם מבוגרת, אבל אתה יודע, עם הדאון סינדרום יש להם... ומלא קניות, עכשיו... אז אני אומר לעצמי, ג'וזף, סבלנות, אתה יודע, אני עושה נשימות, לא להתעצבן, לא זה, לא פה. פתאום אני רואה חולדה. הולך ככה, כן? הוא גם נראה כמו חולדה, באמא שלי. לא חולדה אמיתית. לא, בן אדם. בן אדם חולדה, יפה. ברגע שאני רואה פרצופים כאלה, אני נשאר מחולדה. אז בקיצר, אז הוא הולך, עכשיו הוא לא הולך לידינו, מבקש לעקוף, כי יש לו רק פסטרמה ולחם, כן? הוא הולך לזאתי, סומו קשיר. ואומר לה, התחיל, תעבירי לי ככה בשקט. אז היא אומרת, טוב, אני מהר מציינת עם הסכנה, אני מעביר, ואז בא, הוא כאילו, עושה איזה סלייד כזה, מולי. אז כן, אמרתי, אתה מודע לזה שעכשיו עקפת אותי, נכון? אז הוא עושה, מה, אני עובד פה. איך ששמעתי את זה, כל הג'וזי, איבו, כולם יצאו. כל השדים יצאו החוצה. מה זה? עכשיו אתה, בגלל שאתה עובד פה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, שוטר בא, אומר לו שהוא שוטר עושה מה שהוא רוצה, כל אחד, אתה מבין, אני הולכת את המקומות הזה רחוקים. כן, והם מהצד לא מבינים למה אנחנו עושים דרמות בכל הדברים האלה, אבל הם לא מבינים שהדברים האלה הם נורא קשים ופוגעים לנו. עכשיו, כמו שאתה אומר, עם שוטר, כי אז, עכשיו, אגב, נתקלתי בזה, היה לי גם סיטואציה, עכשיו, כי אני נותן השוואות, משהו אני נפגע, אני נותן השוואות, וכמובן אני מקצין אותם. אגב, קומדיה, כי זה תמיד להקצין את העניין, אבל גם כן כדי להקצין, כדי שתבינו, אוקיי, בסדר, נכון, לכם דבר כזה לא היה מפריע,
לי כן, ליבי זה פוגע. נכון, נכון. וזה אני מקציא, ואז הם נעלבים מזה שאני עושה את ההשוואה. וואו, גם לי, חשבתי, אני היחיד שאנשים נעלבים, חשבתי, הפה שלי נהיה של נחש. בשביל זה אמרתי כבר הכי קל, אין לי כוח כבר לנהל את הדיונים האלה, חותכים, ביי. אתה יודע מה אנשים לא מבינים? שאנחנו בתור פגועי נפש, ותאמין לי, יש לי את כל הלגיטימציה לצאת מגבולות, ושהטריגרים שלי יפעילו אותי, אבל לא, אני עובד על עצמי כל כך חזק בשביל להשתלב בחברה המאפנה. נכון? אתה לא פגוע נפש, אין לך, לא יודע מה, כן? לכולנו יש בעיות, כן? כן, עכשיו כולם, כן, מה, גם אני נהיה עצוב לפעמים. כן, אבל אין לך את ההתמודדות שלי יש, ואתה לא יכול להתאפק, כאילו, באמא שלך. כן, זה מה שנקרא נכויות השקופות, ועם בריאות הנפש זה נהיה יותר ויותר מורכב, כי כל אחד יכול להדביק לעצמו טייטלים. כן. אגב, היה מישהו פעם אחת שפנה אלינו לגבי סליחה על ההפרעה. ניסה לברר מה זה כזה, הוא רצה גם כן בסטנדאפ וככה. ואני כזה בשיא העדינות, אתה יודע, אוקיי, בסדר, אתה קומיקאי וזה, אתה גם פגוע נפש? אז הוא אומר, כן, יש לי גם כן בעיה וכל זה. לא, לא, לא. אתה טכנית רשמית, בטיפול, לוקח כדורים, יש לך הכרה מביטוח לאומי, שוב, התעודה הזאת שעבדנו עליה מאוד קשה. יש לך את... לא, זה לא. נכון, נכון. וואי, עושים לי את זה. אני גם כן מקבל קנאביס רפואי, גם אני פוסט-טראומטי. אתה לא. ביץ', אתה לא. אל תגיד לי שאתה פוסט-טראומטי ושאתה... כי הנה, אתה עובד, אתה יכול לתפקד, אתה יושן טוב, אתה מעונן, לא כמוני. אנחנו צריכים כל יום, או באותו יום אני עובד, או באותו יום אני מעונן, אי אפשר גם... נכון, אי אפשר, וואי, אתה יודע? באמת, גם כאילו... ואנשים, כי בגלל שאני לא נראה, אני נראה מבחוץ, אני לא יודע איך זה קורה, אבל נראה כאילו אני חזק, וכאילו אני וואו, אבל זה לא נכון, אני מה זה ציפור רגישה, כאילו אני בוכה כל יום, ואנשים לא יודעים את זה. נכון, הם לא מבינים את זה. עכשיו, אפרופו, עוד פעם אני חוזר לסליחה על ההפרעה, רצית שזה יהיה הדיון, היה לי שם בהתחלה פאנץ' שכאילו אני מדבר על החרדות החברתיות. עכשיו, אני בחברת אנשים נורא נלחץ, כאילו, קשה לי ללשום הדופק, אני פשוט מאוד בוהה בחלל וזה, והתייחסתי לזה ואמרתי כאילו, אני עם חרדות חברתיות, אני נורא נלחץ בחברת אנשים, תבינו איזה כיף אני עושה עכשיו. עכשיו, פעם ראשונה צחקו, פעם שנייה צחקו מהפאנץ' הזה, אחרי 3 פעמים כבר הפסיקו לצחוק מזה. ואושרת, אשתי, אושי, אז לפתור אותי לכל מופע, היא ראתה את המופע מסכנה יותר מ10 פעמים, ניסיתי להבין, כאילו, למה זה הפסיק להצחיק? אז היא אומרת, הם לא מבינים על מה אתה מדבר. אתה מדבר שאתה עם חרדות וכל זה, אבל אתה נראה עם ביטחון עצמי. באמת כן, אתה באמת נראה, מה זה עם ביטחון שאתה עולה על הבמה? אני מבלבל אנשים, אני מבלבל מטפלים ככה, אני מבלבל את כולם. כן, כן, כן. הצטרפתי לא מזמן למועדון חברתי אנוש. מה? אתה מכיר את המועדונים האלה? לא. זה 2-3 בשבוע, יש שם כל מיני פעילויות למתמודדים והכל. כי באמת, מה אני אעשה? ניסיתי כל מיני מסגרות, לא צולח בזה, לא יכול. ויש שם כאילו את המנחים שמעבירים את זה, מי שמנהל את זה, יש כל מיני מדריכים שבאים להתנדב, ויש גם כאן סטודנטים שלומדים פסיכולוגיה, וזה סוג של חלק מהשיעורים שלהם. ופעם שלישית או רביעית שאני מגיע לשם, ניגש אליי אחד הסטודנטים האלה, יורם, נכון? כן, כן. עכשיו הוא עומד לידי כמה שניות ככה בשקט, עד שהוא צובר את הביטחון. אני יכול לשאול משהו אישי? כן, בטח. מה אתה עושה פה? היי גדול, כי אתה לא יודע. אני כזה, באתי לעבור את הסדנות, כאילו, וזה. אז אני מבין שאני, מה שנקרא, לא סתם גבולי. בין הכיסאות. כן. כי אני לא נראה, אני נראה כזה, אבל לא, אני בפנים, אני שבר כלי. נכון, זה קטע. זה ממש... ואז אנשים מתבלבלים וחוזרים לזה שנפגעים. כי אם בן אדם שגם מהם הם לא יפגעו, אבל ממני שאני הכל כזה חייכה, פתאום מרד והכל, ואז פתאום עושה את הסוויץ' הזה, לא מבינים איפה זה מגיע. וואו, גם אצלי, טוב, גם לי יש הפרעת אישיות גבולית, אז אני ממש יכול להבין אותו. איזה הזיה. בגלל זה אני אומר, יורם הוא סופרמן, בעיניי, עוד פעם. תודה. אני כזה אומר לך, עצם זה, בלי עין הטפו, כן? אבל בלי עין הרע, עצם זה שאתה מצליח בכלל, עם הפרעת אישיות גבולית להיות בזוגיות, מבחינתי זה להוריד לך כובע. אני לא יכול לדמיין, אני לא מנסה לדמיין, אני לא מצליח. כן.
גם כן הרבה מטפלים פוסלים לי את הבורדרליין, כי אומרים, אבל אתה בזוגיות. אני בזוגיות כי בגללה. היא זאת שלא נותנת לי ללכת, היא כאילו מחזיקה אותי, אלוהים יודע. אשת חיל. אשת חיל, הפסיכולוגית בדיוק שאלה אותי עכשיו, אחרי טיפולים של שנים, איך היא סובלת את זה. וואו. אין לי מושג באמת, היא באמת בן אדם מדהים. כמו שהייתי אומר, אשתי גם מתמודדת, בעיקר איתי. עכשיו, הטענה שלי, מה הקטע של בורדרליין? כן, אבא שלי בורדרליין. עכשיו, אחד הדברים שלא מצליחים להחזיק בזוגיות, וגם כן, עוד פעם, סליחה להפרעה, הפכתי את זה לפאנץ' כי זה נורא הצחיק אותי, זה כי הם לא נאמנים. בורדרליינים לא יכולים להיות נאמנים. נכון. איך שאומרים את זה, אמרו לי, אתה לא בורדרליין כי אתה לא מופקר מינית, הפקרות מינית זה אחד התסמינים ואני לא מופקר מינית לדעתם. עכשיו, מה שהם לא מבינים זה שאני כן מופקר מינית, אני אחוז שאמרו את המופקר מינית, אף אחד לא זורמת איתי. זה לא שאני לא מופקר מינית, אין לי את ההזדמנויות! אולי תעשה קרחת כמו אבא שלי. אני גם ככה מתחיל פה הדלילות, בדיוק הסתפרתי, הספר אמר פעם ראשונה אחרי 42 שנה שאני הוא בא עושה, אני אשאיר לך פה קצת יותר שיח כי מתחיל להיות דליל. אתה יודע שאתה מזכיר לי את זה. באמת, מה זה יפה לך התספורת הזאת לחמה? ג'ון טרבולטה. אתה זוכר כמו בגריס. בגריס חסר את הבלורית ככה? כן. כן. אתה יודע מה, אני הכי נדהמתי כשהתפרצה לי הטראומה, הרי הייתי רואה את הסרטונים שלך, את המאחרונים, עם אילנה וסווטה זכרון ברכה ועומר וזה. בסדר? 3, 2, 1, אקשן. אז כן יונית, תודה רבה. אז אנחנו כאן בפתח תקווה ואנחנו נגלה בעצם למי כאן אנשים הולכים להצביע. אז יש לנו, הנה, יש לנו כאן אזרח מן השורה. שלום לך אדוני. שלום. היי, שלום. מה שמך בבקשה? יורם. שלום יורם. אז יורם, למי בעצם אתה הולך להצביע בבחירות הקרבות? הבחירות היו כבר. לא, הבחירות יהיו ואתה הולך להצביע כי אתה אזרח מן השורה, אז... לא, נשמה, הבחירות היו, אין לי מי להצביע, זהו, נגמר. לא, אדוני, הבחירות יהיו ואתה הולך להצביע, אז בוא תקצר את... לא, זהו, אין לי מי להצביע, אני לא יכול להצביע, נגמר, ביבי ראש ממשלה. זה מה שאומרים, אבל הוא לא יהיה ראש ממשלה, כי אתה, אדוני, יכול להשפיע על זה, אז אתה... אני לא יכול להשפיע, זה נגמר. כן, זה מה שכולכם אומרים, אבל לא, אתה יכול להשפיע ואתה תלך להצביע. זה נגמר, אני לא יכול להשפיע, זה נגמר, אני מסביר לך, ביבי ראש ממשלה, זהו. אדוני, אתה הולך עכשיו להצביע, אתה שומע? אני לא הולך להצביע. אתה הולך עכשיו להצביע, ברגע זה אתה הולך להצביע. לא, זה לא מעניין אותי, אתה הולך להצביע. לא, אתה הולך להצביע עכשיו. זה לא מעניין אותי. זה כן מעניין. לא, אתה תצביע, אתה שומע? לא, אתה תצביע. תודה רבה לך, תודה. לא, תודה. בסדר, הבנתי. אני הולך להצביע, בסדר, הנה. תודה, זהו, עשי. ואתה אומר, בוא'נה, הבן אדם גאון. כאילו, הקומיות, מה לעשות? אין. תודה. אין מה לעשות. ואז כשהתפרצה הטראומה, פתאום קלטתי, כן, שהגאונות היא בעצם הפגיעת נפש, כי אתה רואה את העולם אחרת, אתה מצליח לתפוס כל מיני מומנטום שבן אדם רגיל לא מצליח. כן, אגב, עשו על זה מחקר אמיתי בארצות הברית בזמנו, לא זוכר איפה למצוא את זה וזה, אבל זה היה מחקר מעניין, שאת היחס בין קומיקאים, כותבים קומיים, לבין הפרעות אישיות או מחלות נפש וזה, והם מצאו שיש הרבה, ועכשיו זה גם כן, כמו שאתה אומר את זה, זה בדיוק הכוונה. קומדיה זה בסופו של דבר, זה, כולם רואים את העולם ככה, ואז באה הקומדיה ומציגה צווית אחרת. זה בדיוק הגדרה של חולי נפש. באמת? אנחנו רואים את המציאות אחרת מאחרים. אנחנו רואים את מה שמפספסים, כי אנחנו יורדים לרזולוציות ואנחנו מנתחים שעות וזה, מה דיברנו, מה אמרנו? כן, אתה יודע מה זה מזכיר לי? עם כמה שההתעללות הייתה קשה, אני זוכר תוך כדי שאני נחנק, לא הביא פרטים, כן? אבל אני זוכר שהייתי נקרע מצחוק, כי הייתי רואה כל מיני זוויות מצחיקות, לא יודע, איך שגומרים פתאום, אז כמו זה מפגר, שזה היה מצחיק אותי. אגב, אז שעשינו את המערכון הזה שהיית איבו, שצדיק 5 דקות לא עונה לך, זה מה שמי שהייתה דאז העובדת הסוציאלית שלי אמרה, אז היית ג'וזי. ג'וזי יודעת לגמור בול כמו גבר. צדיק. 5 דקות אתה בא להניח תפילין? לא, אני מאוד... 5 דקות זה מצווה, אבל זה מצווה. אני ממהר. אז דקה להביא ביד. ביד?
להביא ביד, דקה. מצווה, למה לא? מצווה. הנה, בבקשה. עכשיו תפשיל מכנס ותנשק את הכיפה. את הכיפה לנשק. עכשיו, נוסח אשכנז או נוסח ספרד? אשכנז. אשכנז, כמובן, אשכנז. בבקשה. אוקיי. יפה. תחזור אחריי. אוי, גברתי המורה. אוי, גברתי המורה. אני מצטער שהסתכלתי לך במחשוף. אני מצטער שהסתכלתי לך במחשוף. במחשוף. במחשוף! זה לא יחזור על עצמו. זה לא יחזור על עצמו. בבקשה, אל תספרי לי, אמא. בבקשה. אל אל תספרי לאמא. מה אני אעשה? הכל. אני אעשה הכל. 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 טוב, אני אשכב איתך. אני אשכב איתך. את צולחת לי המורה? את צולחת לי המורה! את צולחת לי המורה? את צולחת לי המורה! את צולחת לי המורה? את צולחת. חזק וברוך צדיק, חזק וברוך. חזק וברוך. אז כן, אגב, גדול המצחיקנים, צ'רלי צ'פלין. אתה יודע, אתה קראת על הילדות שלו? לא. הבן אדם פשוט מאוד, אבא שלו, הוא לא שמע ממנו בכלל, גם כן היה איזשהו שחקן, ואז בכלל מת כנראה מאלכוהוליזם. אמא שלו הייתה חולת נפש, והשפזו אותה מאז שהוא ילד, ושמו אותו בבית יתומים, ושם הוא עבר זוועות, ואז מגיל, לא יודע, 5, הוא היה צריך להתחיל ללכת לעבוד בחוץ, ויש ספר נהדר שראיתי, קוראים לו, שממש מנתח את הקומדיות הראשונות של צ'פלין עוד, עד הנער כאילו, לפי ההשפעות שלו מהילדות שלו. עכשיו תשים לב, צ'פלין הדמות שלו, הוא נווד, כאילו הומלס כזה, הוא מתעסק שם עם שכרות, הוא מתעסק שם עם הזיות, הוא מתעסק שם עם קניבליזם הזהב. עלה לזהב. יש שם קטע ששתיהן ברעב, ואחד מדמיין את צ'רלי צ'פלין בתור תרנגולת. עכשיו זה קטע קורע מצחוק, זה קורע מצחוק כי צ'רלי צ'פלין יודע מה זה רעב, עד כדי כך שהוא רואה את הבן אדם וחושב על אוכל. יואו. משם הבא לו ההברקה הזאת. בואנה, איזה גאון הוא. הוא גאון כי הוא ידע לנתב את כל הזוועות האלה לתוך הקומדיה שלו. איזה הזיה, טוב, ואז תוך כדי לשכב עם ילדות בנות 14. אני בדיוק רציתי להגיד, אתה יודע שאתה פדופיל, פחדתי שתגיד, ג'וזף, לא כולם פדופיל? לא, הוא זה ידוע. תשמע, אבל אני אגיד את זה שוב, פעם שאמרתי לך את זה בתחנה מרכזית, פדופילים הם גאונים. סליחה, באמת, הם מאוד יצירתיים. יש להם, לא נלך רחוק, תראה את אבא שלי. באמת, הייתה לו יכולת באמת להמציא דברים, לכתוב יפה, לראות, לדבר יפה, יש להם כל מיני פנטזיות, למכור לך עולם כזה. הם מאוד מאוד מוכשרים, פשוט הכישרון הולך למקום לא טוב. תקשיב, להצליח לשכנע את הילד לעשות לך דברים כאלה, זה בהחלט, אני באפלות ימי הולדת אצלי, בקושי מצליח לשכנע אותם להרים ידיים. תגיד להם שאתה חולה במחלה סופנית. זו הפעלת יום הולדת. אני אעשה קרחת הכל, יבוא עם הדיאליזה ככה. בשביל להציל אותי צריך למצוץ לילדים. לא, אנחנו בהפעלת ימי הולדת. ילדים, בואו לרקוד, אם לא תרקדו אני אמות. זהו, והם ירקדו, ככה לעשות הפעלת יום הולדת, הם לא שופטים פעולה. זה כמו, זה סבתא שלי, כשהייתי קטן נגיד, אז כשהייתי מת לאכול, הייתי מה זה רעב, אז היא לא הייתה מכינה לנו אוכל וזה. הייתה כזה, נגיד, סבתא אני רעב, אני רוצה לאכול, פתאום היא מקבלת התקף אסמה, אני לא נושמת. מה לעשות סבתא, מה לעשות? איך תכיני סיר, אוכל יש שם. תקשיב, זה נהדר. אני צריך לעשות את זה על אשתי. אני לא נושם. תכיני פיצה, תזמיני פיצה. אולי יעבוד. אהבתי, לקחתי. אתה חייב לצלם נסתרת, לצלם את זה לראות איך היא תגיב. אתה מכיר את אוש, אני שם עצמה, אני מצלם אותה ואז מעלה את זה, אחרי זה תחפשו את הגופה שלי בחולות של ראשון. וואי, את האמת, אוש, אתה יודע מה שאני אוהב אצלה? היא
היא מחזיקה אותך קצר, אבל היא עושה את זה בהומור, אני לא יודע איך היא עושה את זה, היא כאילו כמו דיקטטור קטן, אבל קומי. אגב, זה הטענה שלי תמיד, היא הרבה יותר מצחיקה ממני, והציטוט שלה שאני תמיד אוהב לתת, יש 2. אחד זה בתחילת הקשר שלנו, אחרי כמה חודשים ביחד, באתי, שאלתי אותה, את אוהבת אותי? היא ענתה לי, אף פעם לא היה לי כל כך הרבה סבלנות בשביל מישהו. וואו, זה אומר שהיא מאוד מאוד אוהבת. כן, אם ככה סבלנות, אז כן. וואו. והדבר השני זה שפעם אחת התווכחנו על איזה משהו, והיא אמרה איזושהי טענה. אמרתי לה, אבל הטענה הזאת היא לא אובייקטיבית. היא ענתה לי ישר, בעיניי זה אובייקטיבי. נגמר הדיון, תקשב מה שאמרת עכשיו, נגמר הדיון, ניצחת. בעיניי זה אובייקטיבי, זהו, אוקיי. לא, אבל מדהים, מה שיפה אצלך, שאתה כאילו מקבל את זה, זהו, אישה אמרה, זהו, כאילו, אני נגיד, אם אני הייתי עכשיו בביתה, אוי, וואי, הייתי מתווכח, לא יודע. דבר ראשון, החיים שלי, דבר שני, בוא נחשוב על זה לוגית. אוקיי. יש לי 2 קולות, יש לי את הקול שלה ואת הקול של ההפרעה שלי. בינינו, מי כנראה יצדק? היא. יפה! תכלס. זה מדהים לראות. זה נגיד, אתה יודע, עכשיו אני רואה את התוכנית פיקין אקספרס הזה. לא מכיר. זה כמו מרוץ למיליון בחול. אוקיי. בחול, אבל נותנים להם $1 ביום, בלי בית מלון, בלי כלום. אתה צריך לדאוג גם לאוכל, גם לישון, גם זה איכשהו. אוקיי. בכל המשימות. עכשיו יש שם זוג, כן, איזה בחורצ'יק אחד, שכחתי קוראים לנו, אני רואה את התוכנית זה כל שבוע שכחתי קוראים לנו. מרוב שהוא מעצבן אותי. לא, בחורצ'יק. מודע. אז הוא, בגלל שהוא בא מעבר שאמא שלו הייתה נורקומנית ולא הייתה לו ילדות וזה, אז אתה יודע, הבן אדם, כל השדים שלו כרגע בפנים פועלים. כן. והוא רואה את האישה כשולטת, אתה יודע, כמזלזלת או מתנשאת או כל מיני דברים כאלה. וכשהסתכלתי על זה אמרתי, אולי אני לא אוהב אותו כי אני כזה. אתה מבין מה אני אומר? כאילו יכול להיות שאני רואה את עצמי שמה, בגלל זה אני כל כך לא יכול לסבול אותו, כי כאילו יכול להיות שאני כזה. אני רק אדייק את זה, לדעתי עוד הפעם. זה לא כי אתה כזה, אלא כי אתה חושש שאתה כזה. כי אולי כן. לא. מה שאנחנו חוששים על עצמנו, איך שאנחנו רואים את עצמנו, לא קשור למציאות בשיט. וואלה. טוב, תכלס אתה צודק. אז זהו, אז כאילו, אתה יודע, אנחנו אפילו לא יודעים איך נשמע הקול שלנו. אתה אף פעם לא שמעת את הקול שלך. כן, נכון. אלא אם אני אראה סרטון שלי. לא, גם בסרטון. זה הקלטה אלקטרונית חשמלית, אתה שומע עיבוד של הקול שלך, וזה לא הקול שלך. וואלה. אתה בחיים לא שמעת אותך, את הקול שלך, כמו שאני שומע אותו. אז איך הקול שלי? משהו, אתה גם בחיים לא ראית את עצמך. תכלס. גם אומרים שכשאתה מסתכל על המראה, אז אתה לא באמת רואה את עצמך כמשהו שם פליפ כזה. הפוך, נכון. כן. גם הפוך, גם שטוח, וגם כי יש לנו נטייה להתמקד על דברים שאף אחד לא שם לב אליהם בכלל. האמת, כן. וואו. בואו, ראיתם מה זה? אתם מקבלים פה גם הומור וגם בולשיט בשקל מאוד עמוקים שלכם. איזה הזיה. בואו תירשמו לקורס שלנו. הפגועי נפש. פגועי נפש. זה קורס שאנחנו צריכים למכור, איך להיות פגוע נפש. וואו, תשמע, ביטוח לאומי מסכן יפשוט רגל. יאללה. מה, אתה יודע איזה סיוט אני עברתי עד שהבחינו, עד שהבינו שאני באמת בן אדם בעייתי? מה אני עברתי? תקשיב, אצלי היה מזל, כי יש לי גם כן מחלת קרון. אז אני קיבלתי כבר את הנכות המלאה, וזה יהיה כושר עבודה כבר על הקרון בכל מקרה, כי אם אני עובד למעלה מ3 ימים, אני פשוט נכנס לאשפוזים. אוי אוי אוי. אז למדתי קולנוע בספיר, אני הסטודנט היחידי שקיבל אחד המבחנים מועד ג' כי מועד א' וב' הייתי באשפוזים. וואו. לא משנה. אוקיי. עכשיו, אבל עדיין ניסיתי לקבל, כאילו, היה לי על נפשי, אבל היה לי 30%. בהתחלה זה היה דיכאון, אחר כך הפך להפרעת אישיות, 30%. ודבר רציתי את הסל שיקום. כן. אז בשביל זה הגשתי מה שנקרא ערער על הסעיף של הנפשי. כן. והגעתי לוועדה, למזלי באתי עם אוש. 5 נציגים של ביטוח לאומי, 5 מהוועדה. באים, שומעים את הסיפור, אנחנו אומרים, כאילו, שאני רוצה מסגרת ואיזה משהו שאני לא אשב בבית, כי זה רק מוריד אותי יותר. ואז הם אומרים, למה שלא תלך לסל שיקום? אני פשוט קפאתי, כבר לא היה לי כוח להתמודד עם זה, למזלי, אוש לקחה את המושכות, והסבירה, בשביל זה אנחנו כאן. הוא צריך 40% כדי לקבל את הסל שיקום.
5 של הוועדה בביטוח לאומי, אף אחד מהם לא יודע את הפרט השולי הזה. וואו, אתה רציני? כן. יואו. אז על דברים כאלה פתאום נופלים. שמעתי כאילו, יש להם שיטות ניקוד, אני הכי אוהב את זה. זה פשוט החשיבה של ביטוח לאומי. יש לי 40% על קרון ו40% על נפשי. כמה סך הכל יש לי? 80. לא, 64. מה? עכשיו תקשיב, יש לזה היגיון, יש היגיון בטירוף הזה. הם אומרים דבר כזה, הבן אדם הוא 100%. עכשיו, אוקיי, יש לך 40% על קרון, מורידים את 40% האלה. נשארת 60%. כן. עכשיו, יש לך 40% על נפשי, זה 40% מתוך ה-60%. ואז זה 24%. אז 24 ועוד 40. איזה מוזר. אבל למה הם עושים את זה? כי אחרת אנשים יגיעו לנכות של 200%. אין לזה היגיון, מה זה בן אדם נכה? מה זה נכות 200%? גם לי, אצלי, זה עשו לי הרי, אבל אצלי זה הפוך, אצלי קודם נפשי, ואחר כך גילו שיש לי גם פיברו. כן. אז אצלי יש 65%. איזה הזיה? כן. אגב, הנקודה הזאת שבין 64 ל-65 זה שמיים וארץ. באמת? כן. אתה תסתכל, לפי דעתי, אתה זכאי ל... איך קוראים לזה? שירותים מיוחדים, אם תצטרך בעתיד. אבל מי שמקבל פחות מזה, 64, משהו כזה, 63, לא זכאי לדבר הזה. יש שם כל כך, עוד פעם, יכול להיות שאני טועה במספרים, אבל יש שם המון דקויות של מספרים, מה זה אומר ככה, מה זה אומר ככה. האם זה אי כושר האחוזים, האם זה הנפשי זה האחוזים, האם זה הנכות זה... אללה תאמן לי. מי שעובד בזה, צריך בעצמו איזושהי נכות נראה לי. איף, ראית מי עובד שם? חולה נפש. בדיוק, מה שאני אומר. מה זה? אני פעם ראשונה שבאתי לביטוח לאומי ביקשתי נכות, הייתה שם פסיכיאטרית, נראית כמו קרפדה עם עיניים פוזלות כזה, הולכות צדדים ככה, ומשקפיים. אז אני אומר לה, תשמעי, אני עברתי את זה, עכשיו בתקופה עוד לא עשיתי טיפול, לא זה פשוט, התחיל להתפרץ משהו. אני עוד לא ידעתי מה, אני פשוט רציתי עזרה, אז ישר הלכתי אליהם. זה לי כזה, תלכי מפה, חצפני, וואו. אוכלת חינם. וואו. מציעה לי שטויות. הלכתי, נתנו שכאלה, צרחתי שם, הם כלבים, שקרנים. עצוב. כן, זה אוף. עכשיו השאלה, כמה ימים אחרי שתעלה את הסרטון הזה שאנחנו נחלקים על ביטוח לאומי, לוקחים לשנינו את הקצבאות. אז בכלל, למה שיקחו לנו את הגזברות? אבל האמת היא, תקשיב, יש, אם הם באים בכוונה הזאת, יש להם הומור. אצלך להפרעה זכינו לעשות מול ביטוח לאומי. ואנחנו כזה בהתלבטות. לכל אחד מאיתנו היה שם איזשהו חלק שהוא צוחק על ביטוח לאומי. איך הם הולכים להגיב לזה? ואיך הם הם הגיבו נהדר, הם נקראו מצחוק, ואז אני בכלל חגגתי. עכשיו, אתה מכיר את הסימון של ביטוח לאומי? ביטוח לאומי בשבילך? לא, את הלוגו רגע, שנייה. אחי, המפחיד אותי, הקול שלהם בפרסומות, ביטוח לאומי. ביטוח לאומי. בוא נמצא את הלוגו. סתם, זה כאילו, זה הלוגו שלהם. כמו חנוכיה. בדיוק, אבל נורא הצחיק אותי, ואז כאילו באתי, והם שמו את זה בענק כזה, על מין רולאפ ככה, ואז אני כזה בא אולי, מסתכל על זה, ואני אומר, משהו שתמיד מפריע לי. למעלה כמה יש? 1, 2, 3, 4, 5. הם יורדים כל הצינורות, משתלבים למטה, כמה יש למטה? 1, איפה נעלם 1? זה ביטוח לאומי. היי, גדול, חזק. הם צחקו ונהנו, היה כיף. זה גדול. אז כן. תשמע, כל מתמודד נפש או פיזית, הם כולם עברו איזה חוויה עם ביטוח לאומי. כן, ועוד אנחנו עוד הפעם לוקחים באקסטרה כל חוויה שלבן אדם אחר זה יעבור ככה. כן, נכון. כן. אתה לפחות שאפשר לצחוק על זה, this is great. זה כן. מה שכן התגעגעתי למערכונים שהיינו עושים, זה שטויות היינו עושים, יאללה. אנחנו היינו עושים את האלמים, עד 2 דקות. נכון. גם עשינו גם עם הסופרמן שלך, עם ה... סטאמיש. כן, לא מועיל לכלום. לא מועיל לכלום. הצילו, אמא לי, הבניין נשרף, בא לי בפנים מישהו, תעזרו לי. אל דאגה גברתי,
סתם איש בא לעזרה. בבקשה, אתה חייב להציל אותו, בבקשה. אני אשתמש בכוח העל שלי להטיל את האחריות על האחר. מישהו צריך להתקשר למשטרה, זה עלול להסתיים באסון. זה הכל? את צודקת, מישהו צריך לצלצל למשטרה דחוף, זה עלול להסתיים באסון. למה, אלוהים? למה? אין לזה שום קשר לאלוהים. זהו בטח יד הגורל. אותו טיפוס חמקמק וחלקלק. יד הגורל, אני עוד אתפוס אותך! אולי תתקשר למישהו? יש לי רעיון, אני אשתמש בסטמפון שלי. מעולה. בעזרתו אני אעלה תמונה לפייסבוק. במה זה עוזר? תראי כמה לייקים. מה לייקים? תיכנס כבר, תעשה משהו, נו! אני לא יכול. אש זה נקודת החולשה היחידה שלי. בכל מגע שלי עם אש אני עלול לקבל קביעה. אין ממך שום תועלת, אני אעשה את זה בעצמי. זהו. צריך להרחיק מפריעים. וכך הסתיימה לה עוד משימה של סתם איש. מבוסס על סיפור אמיתי. מה שעשית עם השרפה בבניין, נו, בסוף זה קרה. מה קרה? אתה לא זוכר שלא מזמן היה סיפור שנשרף בניין, מכבי אש לא הגיעו, ובסוף הבחורצ'יק נשרף בפנים, המבוגר? אוי, לצערנו יש הרבה סיפורים כאלה. קשה. הוא עם איזשהו סולם נמוך. משהו נמוך, כן, עוד הפעם. זה מאוד הזכיר את המאחון שלך. כן, כי אתה אומר, אל תדאגי, אני לא צריך אני... הרבה. ובסוף... והוא גם מפריע, הוא הפריע לך. כן, כן. לא, אני כבר לא יודע. לא, לג'וז. לנו. לא לקרוא לעזרה, אתם מפריעים. כן, סתם איש בזמנו היה... כי אתה יודע, כל הגיבורי על, ואני רציתי מישהו שאין לו כוחות. אז יצא בדיוק הסרט הזה, קיקס. הילד שמחליט להיות גיבור על, עכשיו, וכאילו שאין לו כוחות, עכשיו תהניתי אם אתה חושב על זה, במהלך הסרט, יש לו סוג של כוחות, הוא עובר שם איזושהי תאונה, ואז מפוצצים אותו מכות, עובר תאונה, ואז עם כל הניתוחים, גם כן מערכת העצבים שלו נהיית יותר חלשה, שהוא פחות מרגיש כאב, וגם שמו לו מלא פלטינות. אז יש לו קצת אקסטרה, אז אמרתי, זה עדיין לא גיבור על. ואמרתי, גיבור על צריך להיות נטול כוחות לחלוטין, והוא גם לא עושה כלום, הוא גם פוחד לעשות הכל. אבל אני... בהתחלה קראתי לו האיש הרגיל. האיש הרגיל? כן. סתם איש זה היה חזק. סתם איש, כן. סטמפון! כן. זה היה טוב, אהבתי את המערכונים האלה. אז מאיפה אתה מקבל את ההשראה שלך לבדיחות? כאילו, איך זה עובד? אין לי מושג, זה פשוט מאוד המוח פשוט מאוד מוח מטומטם. עכשיו כל מיני דברים מפגרים, כל מיני שילובים, הרי אתה יודע, חלק מההובי שלי זה משחקי מילים. כאילו, וואו, איך אתה חושב על זה? פשוט מאוד, כי אני דיסלקט. כן, גם אני. אתה יודע, אני קורא פה סודה, כתוב פה סודה, אבל אני יכול לקרוא פה סודה, הסוד שלה. כן, כן. אני פשוט מאוד קורא לא נכון, אני בעצמי טועה, אז משם זה מתחיל, האי-הבנות האלה של ה... סודה של טמפון. סודה של טמפון, יפה, בדיוק. היה פעם אחת, עשיתי איזשהו אודישן וזה, ואז שאלו אותי כאילו, איך הגעת אלינו? ועניתי להם, קו 51. הם נקראו בצחוק, ואני לא הבנתי על מה הם צוחקים. זה כמו שבניון פעם ראשונה הלכתי למשוך כסף, אז עכשיו אבא שלי הסביר לי, את הולכת לפקידה, פשוט תגידי לה, I want cash, והכל טוב, כאילו. אז באתי, אמרתי לה סכום מסוים, אז אמרתי לי, how would you like it? היא שואלת, כאילו, אם אתה רוצה את זה בתור שטרות, בתור זה, אמרתי לה, cash, מה זאת אומרת? הסתכלה עליי, כאילו, what the fuck? כמו בדיחות, יש את זה לפריים קלישון, כאילו, בכמה תשלומים אתה רוצה את הכסף, לא משנה התשלומים, העיקר הכל כאן עכשיו. אבל תגיד, לא פחדת בהתחלה שרק התחלת לעשות סטנדאפ? לא פחדת שנגיד לחשוף את עצמך, או שיצחקו עליך, או שישפטו אותך? לא מזה פחדתי. פעם ראשונה שעשיתי בעצם, חוץ מאותו פרויקט חד פעמי שזה היה ממש מופע סגור, לפני שהעלינו את שיחה על ההפרעה, היה הזדמנות לבמה פתוחה, ואז אמרתי, אוקיי, אני אנסה, יש לי שם 7 דקות, אני אנסה אותם שמה. ולפני שאני הולך, אושרת, שהיא ההיגיון החזק, הדומיננטי והרציונל והכל, אמרה לי, הכינה אותי, תיקח בחשבון שיכול להיות שמישהו ייפגע ממה שאתה אומר שמה. מה? זה היה הפחד שלי. וואו. שאנשים יעלבו, והיה את זה פעם אחת אגב. למה? כי אתה צוחק לעצמך, למה שיעלבו? עוד פעם, אי אפשר לדעת איך מפרשים, כי כמו
עכשיו, היה את זה פעם אחת באמת, הופענו בפני מתמודדים, הוסטל או מועדון, לא זוכר, והם כל הזמן זזו, הלכו, לקחו אוכל, לקחו כיבוד, חזרו, דיברו ביניהם וזה, ומשהו לא עבד. אחרי זה הסבירו לנו, אמרו שהם נעלבו מאיתנו, כי הם לא הבינו שאנחנו מתמודדים, והם חשבו שאנחנו צוחקים עליהם. ואז הבנו שאנחנו מההתחלה כאילו היינו פותחים, מי שהיה עולה, כל אחד, אנחנו מתמודדים, אנחנו מדברים על עולם בריאות הנפש מהזווית שלנו, מציגים את זה. אנחנו אומרים כאילו, יהיה פה הומור לא פוליטיקלי קורקט, יהיה פה הומור שחור, ואנחנו רוצים שתצחקו, נורא חשוב לנו שתצחקו מזה. בואו נגיד ככה, אם אתם לא צוחקים, אנחנו חותכים ורידים. וואי, גדול, גם אני הייתי אומר, אני אתאבד, אם אתם לא צוחקים. וואי, גדול. אז כן, זה אחד הדברים הכי מפחידים בהומור. אפרופו עם אילנה, כאילו, עשינו פעם אחת איזשהו מערכון, וזה היה על מישהו עם פרקינסון? זה שהוא רועד? כן, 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 לא פרקינסון, אפילפסיה. אפילפסיה. אוקיי. עכשיו, הבדיחה הייתה על הדמות של אילנה שהיא מנצלת את הבן אדם עם האפילפסיה. אבל לא, כמעט כולם שמה החליטו שאנחנו צוחקים על חולי אפילפסיה. יואו, בונה, איזה הזויים, יואו. אני לא יודע כבר מה להגיד, אז כאילו... זה מאוד קל להגיד, אתם לא הבנתם את הבדיחה, אבל אני יוצא מנקודת הנחה, אגב, עוד דוגמה למשל, כאילו, סליחה, שקרתה עם אחד המערכונים עם אילנה, שכבר התחלנו לעבור לטיקטוק. Yes, sir. היה לא מזמן את הסיפור הזה, מה זה לא מזמן? די הרבה מזמן. כבר, ואז עברו הרבה טילים מעל המים. החליטו להחרים את תמי 4. וואלה? כן, היה איזה סיפור, תמי 4 לא רוצים לפרסם בערוץ 14, אז כל הצופי ערוץ 14 מחרימים את תמי 4 ואת הגלידות שלהם, שטראוס. אוקיי. בצד דעתי, אין לי משהו התנגדות כאילו לחרמות. אם אתה לא מסכים עם מישהו עם הדעות שלו, בסדר, אל תקנה את המוצר שלו, מה אני אגיד? לא כל כך את החיבור, אבל אני יכול להבין את ההקשר. מה שהפריע לי שמה, שאנשים התחילו לעשות סרטונים, שהם מתקשרים לנציגים של תמי 4, ומתחילים סתם לצרוח עליהם, תנתקו אותי עכשיו, תנתקו אותי, והם מנסים להקריא את הטקסט. עכשיו, מה שהצבן אותי שמה, זה שהיום אפשר להתנתק מהם בלחיצת כפתור. מכל דבר, אפשר בקלות. אבל לא, הם עשו את זה בכוונה, כדי לתקוף את הנציגות ונציגים מי ששמה. אז עשיתי על זה בדיחה הפוך על הפוך, ומישהו שמתקשר ודורש להתנתק מתמי 4, רק שאין לו תמי 4. אוי, גדול. זה הכל ככה, לא מעניין אותי, את תנתקי אותי עכשיו, אבל אין לך תמי 4, לא אכפת, תפסיקו עם התירוצים שלכם, כל מיני כאלה. ועשינו את זה, עכשיו, הטעות שלי, ואני לוקח את זה, הטעות שלי זה שעשינו את זה בסגנון קומנטרי שזה יראה אמין. למרות שעשיתי שם רמיזות, כתבתי, אתה יודע, כתבתי תמי עם טט. יואו. כל מיני כאלה, וכתבתי כאילו שזה עם הפרטנרית שלי והכל, וזה אחד הסרטונים שאגב הכי הצליחו, הכי קיבלו חשיפה, הכי הרבה לייקים, אבל עם התגובות אני מתחיל להבין לאט לאט, אני לא מקבל לייקים בגלל שהם חושבים שזה מאחרון, אלא כי הם חושבים שזה דבר אמיתי, ואני עשיתי את זה לנציגה באמת. וואו. זה אני לא יכלתי, ופשוט מצמתי את הסרטון ובחסימה. איזה באסה, איזה באסה. ולאיבוד. כן, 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 זה באסה שזה הולך לכיוונים לא קשורים בכלל. זה קרה כן, קורה תמיד שלא מבינים את הבדיחה. יש כאלה שאומרים, הקהל, אתם לא הבינו את הבדיחה, יש בעיה בבדיחה, שימו אותה בצד. באמת כן, כן, כן. אתה יודע שבתור איבו, זה ממש, זה היה מטורף. בפעם האחרונה שהופעתי בפקטורי, זה היה הפעם האחרונה והיחידה, שכאילו בסוף עזבתי את התחום. וואלה. כן, כי הרי בדיוק יצאתי מהארון ועשיתי את זה בשלבים קטנים. אתה יודע, קודם הסתפרתי, הצגתי את איבו לאט לאט, שיעזור לי להכין את הקרקע כזה. ואז הלכתי לפקטורי, ואתה זוכר, בפקטורי, בתקופה, לא יודע איך זה עכשיו, אבל בתקופה ההיא היה ממש איזושהי שנאה סמויה לנשים. היה להם תחרות עם נשים שמה. שמעתי על כל מיני דיבורים כאלה, אווירה רעילה כלפי נשים, אוקיי. אני אישית עברתי שם דברים מאוד לא נעימים, ואז באתי הפעם בתור כאילו, סליחה, והייתי מוכן, והייתי הומור שחור, אתה יודע, נגיד אחד הבדיחות שלי, שאיך שהתחלתי את ההופעה עם הבדיחה הזאת, לפי השקט של הקהל, אמרתי, אוקיי, אסור לי להמשיך. היה לי כזה בדיחה שאמרתי,
שג'וזי כל פעם הייתה בוכה לאיבו שאבא שלה אונס אותה והיא לא יודעת מה לעשות, אז איבו אמר לה תגמרי איתו. אבל אני לא מבין זה מדבר עליי, אתה מבין? זה רע זה, כן! enough for some, כן, לא יפה, אבל תגברי איתו. כן, אז כאילו, אז הייתה שם דממה, אתה לא מבין. ואמרתי, עכשיו הסתכלתי גם, יש לי גם סרטון כזה, הצילמנו את זה. שאני אומר, טוב, אני רואה שנפלתי על הקהל הלא נכון, עדיף שאני לא אמשיך ואני אלך. וזהו, ירדתי מהבמה והלכתי. וואו. וזו הייתה פעם אחרונה, יפה, זה שירת הברבור מה שנקרא, כן. באמת, בדיחה שבאמת הייתה בעייתית, סליחה על ההפרעה, זה בדיחה שכתבתי אותה באחד התקופות באמת הכי דאונים, אגב, זו בדיחה על מחלת הסרטן, והייתה לי אז ידידה טובה שהייתה בעצמה חולת סרטן, לא סתם הייתה. לא. עוד מישהי יותר צעירה, זכרה לברכה, קירה ממש מדהימה, ועם הומור שחור מטורף, ואיתה בניתי את הבדיחה הזאת, עליה עשיתי את זה. והייתי עושה, הבדיחה הייתה הולכת ככה, כאילו, שאנשים לא מבינים עליך, אנשים לא מבינים שדיכאון שמשתלט עליך, זה כמו סרטן שאוכל אותך מבפנים, דיכאון זה כמו סרטן, בעצם פחות מסרטן, בסרטן לפחות רואים את הסוף. במקרה אתה הייתי מקבל, כאילו, לאנשים לא נעים לצחוק. אין עימות. ואז פעם אחת, באחד הפעמים שזה קרה, ועכשיו, וסירבתי לוותר על הבדיחה הזאת. בדרך כלל אני אומר, אוקיי, שחור בזה, צריך להתחשב לא, זו בדיחה שנכתבה לי מהקישקה, אני לא מוותר עליה. אבל מה שכן מצאתי להפוך את זה, זה שפשוט פחד, בשיא האלתור יצא, עשיתי את הבדיחה הזאת, דממת מוות, ואז אני כזה פונה לקהל עם החיוך הכי רחב שלי, שחור מדיה, הקהל נקרא מצחוק. מאז זו הייתה הצלה שלי. חזק. כן, שחור מדיה, ואז כאילו משם הייתי ממשיך. ואז פעם אחת עשיתי את הסטנדאפ בפני סטודנטים. והיה שם, זה היה כדי להעלות את המודעות לבריאות הנפש, והיה שם סטודנט שבעצמו דיבר לפניי, וממש בכה וכאילו ממש עובר טראומות ומשברים והכל. ואני עושה את הפאנץ' הזה, ואני עושה את הבדיחות, הוא נקרא מצחוק מהכל, ואני עושה את זה, והוא שאג מצחוק. עכשיו, הבנייה שלי להמשך הייתה באוטומט, שלא צוחקים מזה כל כך. ואז כאילו, שחור מדייהו, לא, ממש לא שחור, מה אתה רואה את הסט? איזה כיף שיש שם על את הקהל הזורם הזה, שהוא כל כך נהנה איתך ביחד, שהוא קולט כאילו את הקטע. מבינים שזה נחמד אי נוחות ולא לדבר, אבל בוא, זה סטנדאפ, זה המקום לפרוק את זה. זה לא אומר שאחרי זה צריך כל הזמן ברחוב ולהפוך את זה לכל הדברים. זה אחד הדברים שכאילו הרבה סטנדאפיסטים כאילו מדברים על זה, לפי דעתי גם ג'וזי בזמנו, שהקהל לא מצליח לעשות את ההפרדה בין הבן אדם על הבמה לבן אדם במציאות. נכון. ואז כאילו הדיסוננס הזה כאילו רואים על הבמה חופשי וזה, ואז כאילו במציאות בכלל, אם זה סטנדאפיסטות, ואם זה סטנדאפיסטות שבכלל יש להם בדיחות על מין רחמנא ליצלן, איזה הטרדות הם חושבים, מה קשור? זה היה במה, דמות, פרפורמנס, קטע, מופע, במציאות לא, שלא תעזו. וואי, זה כל כך נכון. אז גם כן על הנפשי, אז כאילו, אוקיי, אז אפשר לצחוק, לא. יש לכל דבר את המקום ואת הזמן שלו. כן, נכון, אתה מה זה צודק. איזה קטע, זה באמת מצד אחד תחום כל כך ממכר, הסטנדאפ, באמת, אני מה זה מתגעגע, ממש בא לי לחזור לזה חבל על הזמן. אז למה אתה לא חוזר? כי חיי לילה, אחי, לא בא לי, עד שאני אבוא, עד שאני אחזור, לא רוצה. גם לא בא לי לראות את הפרצופי תחת האלה עוד פעם, אין לי כוח לאנשים האלה, אני לא יכול לסבול את האנשים שיש בתעשייה, באמת. אני איתך, זה יכול להיות תחום נורא נהדר, אלמלא שאר המופיעים והקהל. באמת, זה פשוט... אבל רגע, אין לי רעיון. מה עם טיק טוק? אם תחשוב על זה, טיק טוק יכול לתת לזה את הפרצה, לעשות סטים של סטנדאפ כסרטונים לטיק טוק. יש הרבה סטנדאפיסטים שפשוט עושים חלק מהחומרים, עושים את זה כסרטון. כסרטון, כן. פשוט תשים את המצלמה מולך, תבנה, תכתוב כמה פאנצ'ים, ותעביר אותם. לא תצטרך להתמודד עם הקהל, עם אנשים. זה בזמנו מחשבה שהייתה לי... זה מעניין. מחשבה שהייתה לי עצמי, איך אני פותר את הדיסוננס הזה שאוקיי, לנסות לעשות סטנדאפ, אבל בלי את האינטראקציות הבין אישיות, כי הן קשות לי מדי. כן.
וזה היה סוג של פתרון. אבל אז הבנתי, אני לא מתעניין בזה בכלל. אין לי באמת כאילו איזשהו געגוע. האמת היא, גם אז לא נראה לי שהיה לי איזושהי, לא יודע להסביר את זה. כן. בינתיים אני כותב. כל פעם שיש לי איזה פאנץ' אני פשוט כותב לעצמי בצד, ואני אומר אולי יום אחד נארגן איזה הופעה. יפה. כאילו נגיד לבמה פתוחה לא שווה לי לנסוע מהצפון למרכז. כן. ואם גם עד חיפה לא שווה. אבל יש בך, אין בצפון, אז תעשה אתה אצלך. תעשה במה פתוחה, תזמין אנשים. ואז הבעל הביתית שלי, אני לא הסכמתי לזה, שחתמת על זה. אבל תשמע, אולי יום אחד נארגן איזה משהו, אתה מבין? עם כל החבר'ה הטובים. כמו שהייתי פעם, מארגן הופעות מסודרות. נייס. ההופעה האחרונה שארגנתי, זה היה בחיפה, ארגנתי אחלה הופעה. אוקיי, אז הנה, דברים כאלה אפשר לעשות. כן. תבנה לך את הקהל שלך ואת המופיעים שלך. כן. נשמע טוב. אני פשוט כזה, אתה יודע, בגלל שאני כרגע בכתיבה, אז מה זה לא בא לי להתפזר, אני מכיר את עצמי. הרי, אתה יודע, להתכונן להופעה ולזכור בעל פה, וזה הכל זמן. יש משהו נורא נורא באמת משתלם בכתיבה עם עצמך, כי באמת אין את האינטראקציות, אין את הריצוי, ומצד שני להיפגע מאנשים וזה, אבל מצד שני נורא חסר הפידבק המיידי. ברור, בטח. חסר הפידבק המיידי, ובוא נודה בזה, כשאני יושב לכתוב עם עצמי, בעיקר את מי שאני שומע, זה עוד הפעם את הקולות אצלי בראש. הם לא נחמדים. בשביל זה הכי כיף לכתוב עם מילנה. מילנה כל דבר, וואו, זה נהדר יופי. היא מאזנת לי את הרעשים בראש. כן. הבעיה שאני גם, רוב הבדיחות שאותי מצחיקות זה כשאני בסטלה. אז כשאני קורא את זה לחברים שלי, מה? אתה צריך פשוט לעשות הזרה. לפני הקטע הבא, רצו שתתפסו ראש, כל אחד לקחת את הג'וינט. אתה מעביר, הבאתי ג'וינטים לקהל. עכשיו תזרמו, עכשיו. אוי, זה גדול. אתה רוצה שאנחנו נעשה את הבדיחות שכתבנו? יאללה. אבל אני... מה הבדיחות שכתבנו? אנחנו דיברנו, מה שהסברת לי, זה התחרויות האלה ראש בראש כאילו, כל אחד בדיחת קרש, בדיחות קרש זה צריך להיות. זה קרש? וואי, אני מקווה שזה טוב. קרש זה אמור להיות לא טוב. בגלל זה, לא משנה. והמטרה של השני לא לצחוק. אין לי ביטחון. תשמע, אני הרבה זמן לא הייתי על... אין לי ביטחון. קבלין! לא, אתה רגע, הפצצת פה, נקראתי מצחוק. איזה ביטחון, איזה המיה! רוצה להתערב, אני לא צריך לצפות בסרטונים האלה? אני רק עכשיו מסתכל, אלוהים ישמור, בוא נחסום את זה. יואו, אני מפחד לעשות. בסדר, בוא, יאללה. בוא נעשה, בוא. רגע, לא, אבל השאלה עכשיו אנחנו עושים את התחרות, שכאילו הרעיון הוא לא לצחוק מהשני. אז לא לצחוק. כן, זה עכשיו הפרסונה שאני בונה, שאני עכשיו, לא שאשתדל לא לצחוק, אלא לא אצחק, לא אפעיל לאקסטרים את היחידת צחוק. אני אדמיין את הביצים של אמבה. אוקיי. איך תצליח לדבר? זה לא משנה. אני מתחיל? יאללה. אוקיי. הייתה פעם בדיחה, לא רגע, הרסתי את זה מההתחלה יפה. פעם בדיחה אחת הייתה חולה. באה חברה שלה, בדיחה אחרת, והתחילה לטפל בה. דאגה שיהיה לה חם, מכינה לה מרק, ארגנה לה את התרופות, מדדה לה חום. איזו בדיחה טובה? יואו! יאללה. גוד. אוי שיט, אני מפחד. טוב. לאיזה קטניות יש מבטא ערבי? לאיזה? חומות. אתה באמת צורק את זה? כן, זה הכיף הבדיחות האלה. הנה, רגע, אני אוהב את זה. הבדיחה הקודמת לא הייתה רשמית שלי, אבל זאתי שלי. אוקיי. איזה אגוזים תרנגולת אוהבת? איזה אגוזים אוהבים על תרנגולות? אני לא יודע. זה היה מה זה לא צפוי. גדול. כן. איך יונות מרכלות? איך יונות מרכלות? הוא... באותו משקל.
שתי עורבים יושבים על ענף, רואים לפניהם בעץ ממול עורבת סקסית כזאת. עורב אחד עושה לשני, בואנה תראה את העורבת הזאת, הייתי קורא אותו. עורב אחד פונה לחבר שלו, רואה את העורבת הזאת, הייתי קורא אותה. העורב השני עושה לו, קרא! למה אני צוחק בזה? אתה מספר את הבדיחות, אני אשכרה רואה את החיה בפנים שלך. אני הופך לזה, זה שיטת משחק סטניסלבסקי. אני נכנס, אני החיה. כן. מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, לאן אני... אוקיי. כן. מהו שחור מבפנים ולבן מבחוץ? שחור מבפנים ולבן מבחוץ. לא יודע. נרקסיסטים. לא הבנתי. יש שחורים מבפנים רקובים, סוקה. מבחוץ יפי נפל. שיט, הוא חשף אותי. וואו, אוקיי. לפני שבוע דחפו לי חליל, ומאז אני מרגיש מחולל. נשבע לך, אתה יודע מה דמיינתי באותו רגע? שדחפו לי חליל, מה דמיין? כן, אבל אני דמיינתי את הסיפור שהוא סיפר מהכלא שדוחפים פדופילים מטאטא בתחת. שמעת על זה? לא! אוקיי, אנחנו עוברים לכן. טוב, אני אמשיך. יאללה. מה זה רך מבפנים וקשה מבחוץ ויש לו יכולת להתפוצץ? רך מבפנים, קשה מבחוץ ויש לו יכולת להתפוצץ. כן. אין לי מושג מה זה. חורים שלי. גם לך יש תחורים, אתה יודע מה אני מדבר. בכל זאת קרון. כן. אגב, בדיחה שהייתה, בזמנו אני עשיתי את זה לאוש, אתה אמרת על ההומור השחור שלי. עשיתי את זה בתחילת הקשר שלנו. יש לי קרון עכשיו. אני רוצה לה, איזה מחלה יש לי? היא עושה לי איזה? אני עושה לה, גדם סרטן. גדם סרטן, כאילו שאני לקראת סרטן. שלום. לא, זה יקרה מתישהו, מה חד ושלום, בוא לא נחיה בלה-לה-לנד. באמת? כאילו מה, קרון יש לו את הפרט? עזוב שלקרון יש, אני מקבל תרופה, אוקיי. שכל התפקוד שלה זה להכניס לי את המערכת החיסונית, תרופה ביולוגית, זה מה שעוזר לי לקרון, הדבר היחידי. עכשיו יש שם אלון אזהרות כזה, ממש הכל אזהרות יש שם, ויש שם אזהרות מפני סרטן, סרטן העור, סרטן הדם וסרטן המעי. אוי אוי אוי. יפה, הם כותבים שם, אני זוכר מהתרופה הראשונה רמיקד. חלק מהנוטלים את התרופה פיתחו גידולים סרטניים. אז הם כותבים, במקרה של גידולים כאלה, נא לפנות לרופא. מה אתם אומרים? אני חשבתי לגדל את הסרטן מהגברים, לקרוא לו אברהם. לפנות לרופא. יאללה. לא, עם התרופות הפסיכיאטריות גם כן, יש איזושהי תרופה פסיכיאטרית, יש שם אזהרה, עלול לגרום לדיכאון. לא. איזה הזיה. מה זה, אחי הקטן, משהו על התרופות פסיכיאטריות מדרדר יותר ויותר. רגע, יש עוד? יש לי אחרון. כן, יאללה. אתה עכשיו, לא? אני עכשיו? וואי, אני צריך... זה בדיחה של חבר מלפני שנים. איש אחד חיכה בתחנה לקו 9, וגם האיש שלידו אהב חומוס. זהו, זה הבדיחה. זה סתם נונסנס, צירוף מילים. למחוק, דילית. תספר, אני אנסה לחשוב על עוד איזה בדיחות כאלה משחקים. אצלי זה אחרון, אין לי עוד. יאללה. טוב. מה מריח כמו דג ונראה כמו ורד? אתה יודע. כוס? כן. תקשיב, יכול להיות יותר גרוע. אם זה היה מריח כמו ורד ונראה כמו דג. אומייי. לאן אני יודע? זהו. מה זה מפחיד? זה פתאום כוס נראה כמו דג. יושב משום מה. הנה, הזכרת לי. למה הים כחול? למה? כי הדגים עושים בלו. איזה בדיחה לילדים, אני בוקי גדול. אוי, זה היה מעולה, תשמע. יפה, היה כיף. אז מה, אנחנו נעשה סיום? יאללה, איך עושים את זה? זהו. עוד הפעם צריך לגמור ביחד? זה אחרי. כן. תודה רבה לך יורם. תודה רבה ג'וזף. באמת צחוקים וזה, good old days. היה כיף. מקווה שנהנתם.
ושיהיה לנו בשורות טובות שהחטופים יחזרו בשלום בעזרת השם. אמן. היי.